תתחילי. אתה זוכר שהוא רק מעמיד פנים? שיהיה לו נוח, הוא לתפס לו הגב באמת. תודה חמי. מה אתם מתמקמים פה? אפשר לסגור את החקירה, אני וגם ואת השופר. שנייה, זה בכלל לא בטוח. יש לנו וידאו שלה מסתלקת מזירת הפשע. וידאו. צריך לתת ולתפוס אותה, זה לא הזמן לשבת פה ולשמוע חפירות ארכיאולוגיות. רחמים, יכול להיות הסבר אחר, זה פשוט לא מתחבר. למה שתגנוב את השופר שהיא מצאה? אז למה הגברת הנכבדת נעלמת בדיוק כשהשופר נעלם? יש לנו חשודים עם מניע אמיתי, הזדמנות. ניבה, אולי זה שהיא נעלמה זה רק חלק מהתוכנית של הגנב? הלכת רחוק, איך העלמות של ניבה עוזרת לגנב? אולי זה הסחת דעת, אולי היא ראתה משהו, יש 1000 אפשרויות. אולי, אבל מה כן? מי החשוד שלנו? נו? אני עוד לא יודע. נו באמת. יפה, אתם מתקדמים. אז אז זאת זאת לא ניבה. ניבה. בדיוק. כמו שלימדתי אתכם, להחזיק את כל החשדות ביד פתוחה וברגע האמת אגרוף. עכשיו חזרה לחקירה. את הבנת מה אבא התכוון? אין משהו שאני לא יכולה לפצח. חוץ בית אבא שלנו.